Estamos. Come on. Come on. אחד, שתיים, יפה, שלוש, come on. ארבע, חמש, שש, וואו. שבע, יפה מאוד, יפה מאוד. הלאה, שמונה, טוב מאוד. תשע, תחזיק עם הבטן את הגוף. טוב. הלאה. אחד. לא לשקוע עם הגב, לא לשקוע עם הגב. יפה. ארבע. חמש, טוב מאוד. שש. שבע. שמונה, תשע, עשר, אחד, שתיים, מעולה, שלוש, אחרון, מעולה.